אנחנו נגיד היום בעזרת השם מעלה של פיתום הקטורת. מה המעלה? כתוב בחז"ל הפליגו מאוד מאוד מעלה של מי שאומר פיתום הקטורת כל יום. אמר בזוהר הקדוש, כל הקורא בכל יום את מעשה הקטורת, ינצל בזכותה מכל דברים רעים ומכל מיני כשפים. אדם עושים לו כשפים. קורא פיתום הקטורת, לא שואל לכם כלום. זה נקרא כיפת ברזל, הגנה. ומכל פגעים רעים, אדם לא עלינו, תאונת דרכים, דברים כאלה לא עלינו, פיתום הקטורת, יש לו שמירה. קורא פיתום הקטורת. הרהורים רעים, ניצל מכל מיני הרהורים רעים. הרהורים כאלה לא טובים, בלגן, מחשבות לא טובות. מדין רע וממוות. תראה מה זה, מבטל מעליו גזרות רעות ולא ינזק כל אותו היום. למה? שימו לב, אומר הזוהר הקדוש, כי אין הסתרה אחרה יכולה לשלוט עליו, ויש לו חלק בעולם הזה ובעולם הבא. על ידי פיתום הקטורת. מה הוא עשה כאן? דוד, מה הוא קרא? פיתום הקטורת. איזה מעלה, איזה גודל, איזה דברים, איזה סגולות יש בה. תסתלק מיטה ממנו ומהעולם. אתה יכול לגרום שלהציל את העולם ממיטה לא עלינו, עם כל מיני מיטות ושונות. וינצל מכל הדינים שבעולם, ומדינה של גיהנם, ומדין מלכות הגויים. באים לתפוס אותו, כל פתאום הקטורת לא רואים אותו. ואמר רבי שמעון בר יוחאי, אם בני אדם היו יודעים כמה עליון הוא מעשה הקטורת, היו לוקחים כל מילה ומילה ומעלים אותה עטרה על ראשם ככתר של זהב. תראה מה זה. איזה דבר גדול זה. שימו לב לנקודה מאוד חשובה שאני רוצה להגיד לכם היום. אין תחליף לתפילה על הסדר בנחת. תזכור עובדיה את המילים האלה. על מה? אין תחליף לתפילה על הסדר בנחת. על הסדר בנחת. ברור הדבר, מעל כל ספק, כי אין תחליף לתפילה שנאמרת מהסדר על ההתחלה בנחת התבוננות במילים. כמו לעולם יהיה אדם יראה שמיים בסתר כבגלוי, ומודע לאמת, דובר אמת בלבבו, וישכים ויאמר ריבון העולמים ואדוני האדונים, לא על צדקותינו אנחנו מפילים תחנוננו לפניך, כי על רחמיך הרבים. כתבו הגאונים, שתקנו לומר את התחינות האלו, שבאים לזרז את האדם להיות ירא שמיים, אפילו בסתר, לדבר אמת, אפילו בלבבו. שימו לב, אברהם, למה אתה אומר את כל זה? כדי שיהיה לו אמיתי, שהוא יהיה אמיתי, שלא יגיד דברים של שקר, לא ישקר, יהיה אמיתי, ידבר אמת. לכן תקנו את כל התפילה הזאת, שאדם מתרגל לומר את התפילה הזאת, אז הוא יהיה ירא שמיים בסתר כבגלוי. ידבר אמת. למה? הקדוש ברוך הוא רואה אותך גם בתוך החדרי החדרים. מה, גם הוא לא רואה שאתה משקר? הוא לא רואה שאתה עושה ערמומיוס? הוא לא רואה שאתה מרחל? הוא לא רואה שאתה גונב? הקדוש ברוך הוא הכל רואה. יראה שמיים בסתר כבגלוי. מי מחק את הקורבנות מהסידורים? שימו לב, כתוב ואומר רבי יצחק זילברשטיין, בעל משבח, יש גדלים, כך ילדים קטנים, נערים, שמוקדם ומאוחר, הופכים למבוגרים. שהביקור שלהם בבית הכנסת לצורך תפילה נעשה רק כהכרח, השם הצילנו. הם לא מרגישים כל צורך נפשי להרער כמעט בשאלה לשם מה נועד התפילה. לשם מה נועדה התפילה, הם לא חושבים על זה. שימו לב, נעמוד ונשקיף פעם על מניין הקובע זמן למשעה מסוימת. ושים לב עובדיה, נצפה במחזות של מניין שהוא עומד ועושה את הסדרים, כאילו קריאת שמע, עד קריאת שמע עוד נראה כיפולי תפילין של אנשים המניחים תפילין בצורה חפוזה. מיד אחרי התחנון, בסוף התפילה נראה כיפולים הפוכים, על מנת להוריד כבר, מקפלים כבר את התפילין. מי מחק את הקורבנות מהסידורים? מי יחזיר את כל הפסוקי לזמרה ואת קטיעי התפילות שאחרי 18 במקומם? בני דור זה נחלשו עצביהם ואין בהם כוח להיות רגועים במשך כל התפילה. מי בישל את הבעיות של הפרנסה, ומי בגלל המשכורת של העבודה של אשתו מאלצת אותו לשמור את הילדים, להגולם את תלמוד תורה, אבל הפסוק המקונן עצביהם כסף וזהב. מעשה ידי אדם. העצבים
נגרמים להם בגלל הכסף והזהב. עצביהם בכסף וזהב. מעשה, וכל יתר מעשה אדם לכן, פה להם ולא ידברו. אינם מתפללים כראוי, ומוכרחים הדברים לאמר כדי לעצור, ולא במעט את מרוצת החיים משמע חכם ועושה לך. אומר הרב זילברשטיין, אברהם, תראה כמה צריך האדם להיות סבלני, להתפלל בנחת, לאט לאט, בנחת, לא במרוצה, מהר, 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 יאללה, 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 הופ, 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 חזן, נו, יאללה, תזרז את התפילה. לכן צריך אדם להיות בנחת, לכל דבר בנחת. על האב לחנך את הבנים, לאט לאט כל ילד לפי גודלו באהבה ובנעימה, להתפלל תפילה שלמה ללא דילוגים. וכולל פרשת העקדה, חנוך לנער על פי דרכו, גם כי הזקין, עובדיה, לא יסור ממנה. כשאתה מחנך את הילד, להתפלל, לבוא איתך לבית הכנסת, היום בימינו, את רואה את הילדים, לא באים עם אבא. למה לא באים עם אבא לבית כנסת? לא למדו בבית ספר חינוך דתי. אז הם לא באים עם אבא. הם חברים שלהם. כולם יש להם טלפונים, כולם משחקים. מה הוא ילך לבית כנסת? זה של אנשים מסכנים. זה בשביל הסכנים, הבית כנסת. אז הוא בא, בשמה נעבור. מה, אני זקן? רחמנא ליצלן. כיוון שלא חינכו אותם בבית ספר, אז ככה השתרש לו. ולכן חס ושלום, הוא לאט לאט לא מכיר מה זה בית כנסת. פעם ביום כיפור הוא בא עם אבא. הוא עושה טובה שהוא בא עם אבא שלו ביום כיפורים, דאווי! הוא אומר, אבא שלו, קח אותי יום כיפורים, אולי ככה נעשה כפאות קצת. נסתובב שם, נסתובב בבית הכנסת. יש פתגם לזה. אה? יש פתגם לזה. כן? איך יעלה אלוי? או! יפה מאוד. הנה, דוד אומר לנו את הפתגם. איך יעלה אלוי? והנער איננו איתי. כל ימי הנערות, הוא שיחק, העביר אותם בשטויות והבלים. עכשיו הוא צריך לתת לעולם הבא, ללכת להביא דין לחשבון. מה יגיד לעולם הבא? העברתי את כל הימים האלה בשטויות, אחרי אמרתי היום לאברהם, אמרתי לו, כמה אתה לוקח פה שעה של לימוד אחרי תפילת ערבית? אנחנו נביא פה הלכות והלכות, גמרנו תפילין, גמרנו ציצין, גמרנו קריאת שמע, גמרנו עכשיו הלכות של קורבנות, כמה אתה לומד לאט לאט עוד ועוד, ועדות נגיע הלכות שבת עוד מעט, עובדיה, נגמור את זה, נתחיל מנהל, כמה אתה יכול מיליונים של מצוות בשעה הזאת, במקום לשבת עכשיו מול טלוויזיה, או סרט, או אישה. האישה יש לה כל היום, ויש לה משבע עד, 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 עד הלילה. אבל עכשיו תאסוף לך כאן בעולם הזה, כל יום שעובר, לא חוזר. נשרף, הזמן נשרף. תדע לך שאין כמו שריפת הזמן. אין כמו לאבד את הזמן, שזה הדבר הכי יקר. הרב עובדיה, למה הוא גדל נהיה כזה גדול? הוא ניצל דקות, דקה, דקה, דקה ניצל. פעם הוא עשה סיום שס. וקרא לכולם לעשות, הוא עושה סיום שס. אמרו לו, הרב, אתה מסיים את השס כמה פעמים. מה קרה עכשיו? אתה עושה סיום. אמר להם, זה סיום מיוחד. זה סיום שפה היה לי 5 דקות, למדתי. המשכתי, התחלתי מסכת ברכות, ואחר כך היה לי פה 5 דקות, פה 10 דקות. זה שס של הזמנים האלה שהם הולכים לאיבוד. פה 5 דקות, פה 5 דקות, פה 10 דקות. דאווי, פה הוא עומד בתור לנטילת ידיים, הוא לוקח גמרה קטנה, קורא, לומד, עוד. עוד דף, עוד דף, עוד דף, גמר את השס רק ב5 דקות פה, 5 דקות פה. פעם היה זה אחד הרבי עקיבא, הלך לקסיוסק. דאווי, אמר לו, תשמע, אני רוצה להזמין אותך למסיבת סיום מסכת. אמר לו, על מה אתה מזמין אותי? אמר לו, אתה אמרת לי, שלום לא יקנה עיתון. למה חבל על הזמן? הוא מוקיוסק, הוא מוכר עיתונים. הוא ראה אותו בחור ישיבה. אמר לו, בשביל מה לך עיתון? תתפוס גמרה, תלמד. הוא אומר, שמעתי לך, והתחלתי כל יום ללמוד קצת גמרא, כל יום עמוד, כל יום עמוד. עכשיו אני גמרתי מסכת שלמה בזכותך. אם לא היית אומר לי את זה, הייתי קונה עיתון, הייתי קורא עיתון, וחבל, הייתי מאבד את הזמן הזה. עכשיו אני רוצה לבוא לסיום מסכת שאני עושה. יזמין אותו. רבותיי, ב5 דקות פה, אתה מנצל, קונה את העולם הזה. אחר כך אני אמר, למעלה בעולם הבא אי אפשר לקנות כלום. ולקבור, אי אפשר לקנות כלום. זכינו השם, שנזכין לחיים טובים, לבריאות נמה, אריכות ימים ושנים. בטוב נעים נקנה, נזצל את החיים שיש לנו פה עד 120 שנה, וכן יהיה רצון, נאמר אמן.